צריכת על הירח בראשית היה חלום עכשיו זו מציאות כחול לבן על הירח לא זו לא אתה באומץ ונחישות בונים פה חללית כך נראית גם בחלל חוצפה ישראלית הלילה הם חלמו ביום ניסו הם להגשים אבל בלי כסף ומימון היו על הקרשים כי בלי מזומנים גם צוות מנצח לא יכול לשלוח חללית אל הירח בעסקי חלל יש לפעמים ניסים אז מוריס וגם חברה פתחו את הכיסים אמרו הנה הקש עכשיו המשיכו לפתח חללית ישראלית התמיכה הציבורית וגב חזק מאוד בתעשייה האווירית מאות מהנדסים התגייסו אז לפתח חללית ישראלית שתגיע לירח היו להם קשיים אך הם מתלהבים עם לאט ותשוקה וגם עם צוות מתנדבים ידעו שאין אתגר שלא יצליחו לפצח בדרך להנחית חללית על הירח שנות עבודה קשה סביב היממה. הצוות המורחב הזה השלים את המשימה וטיל בוהק בלילה קר את האוויר פולח עם חללית ישראלית בדרך לירח. בראשית ה...